האם להביא לעובדים רישיון את מנחה הדבטי המפורסם ברמה העולמית אמיתי פיצקוביץ' מחיאות כפיים. אני מניח שזה שיפור מהחדר הקטן שאנחנו בדרך כלל יושבים בו. אז כמו שהציגו אותי לקוראים אמיתי, אני המנחה כאן של הדיבייט, כי כנראה אין לי שום דבר יותר טוב לעשות הבוקר. אז ככה, מה זה דיבייט? דיבייט זה ספורט אקדמי, יושבת פה היור לשעבר של הליגה, שגם לה אין שום דבר יותר טוב לעשות הבוקר. ויש פה ארבעה דוברים שינסו לשכנע אתכם באיזה נושא שבאמת הם לא טרחו להגיד לי מהו, אנחנו נהיה הפתעה לכולנו. דיבייט בעצם לוקח רעיון מסוים, מחלק אותו לשניים בעד ובנגד, יש לנו שני דוברים מהממשלה שנסו לשכנע אתכם שהרעיון שלהם הוא טוב ועליכם לתמוך בו, ושני דוברים מהאופוזיציה שינסו לשכנע אתכם שהרעיון הוא טוב ולהתנגד לו, הרעיון שלהם יותר טוב. דיבייט זה בדרך כלל הטופ של הטופ של הדוברים בעולם, הדוברים הכי טובים בעולם, מי שראה אתמול בלילה, אני מניח שלא, היה את הדיבייט בין רומני לאובמה, כולנו מקווים וכולם מסכימים שרומני ניצח את הדיבייט הזה, ותקווה גם את הבחירות, ובעצם הם באים לשכנע אתכם. עכשיו, כיוון שלא הצלחנו להביא שום דובר ברמה עולמית, נאלצנו להסתפק בדניאל גינדיס, שהוא הדובר הראשון של הממשלה, והדס קרבנטל, שהיא הדוברת הראשונה של האופוזיציה. דניאל פי, הדובר השני של הממשלה, ואין לי אישהו שתקים את הדיבייט ותקרא את הכל. טוב, ואני לפתוח את הדיבייט, אני שמח לקרוא לדניאל גינדיס. בוקר טוב. לפתוח דיבייט על לתת רישיון לקבוצת אוכלוסייה שלכאורה למי שקובעת 12 או הטווילייט, הוא נשמע לא הגיוני, למה? למה לוקחים את הקבוצה הזאת ומביאים להם צורת יחס שונה מכל? זה דיבייט שהוא לא פשוט, ורק איזשהו סופרמן לוגי היכול להצח דיבייט כזה. אבל מזלכם, אני הוא... אני לא יודע למה זה שחור, אני לא יודע למה לבשתי את זה הפוך, אבל אני יודע ש... בדיוק. שזה איכשהו זה יהיה רלוונטית, מטאפורית עוד מעט. אני רוצה להגיד שאם אני רוצה לקחת קבוצה באוכלוסייה ולהביא להם רישיון ושיהיו חייבים לבוא ולהירשם, מי פה מכיר את ה-Superhero Registration Act? כל הכבוד, יופי. אז יש עניין שמישהו שהוא בפוטנציאל מסוכן, יש אנשים שבכל מדינות בארצות הברית, צריכים לרשום את הידיים שלהם בתור כלי נשק. לא רק צ'אק נוריס עושה את הדברים האלו, גם אנשים אחרים. והעניין הוא שלערפדים, בין אם איזה סוגים הם, ואני אעבור על כל הסוגים עוד רגע, אני רוצה להגיד שבשבילנו, לדיבייט הזה, להראות לכם שאתה שם מנצח, אני רוצה להגיד שאנחנו לא רק מציעים להביא להם רישיון. כי להביא להם רישיון ידנית הוא לא כל כך הולך לשנות שום דבר. אז אנחנו נוסיף לזה כמה דברים מעבר. קודם כל, למישהו ערפד, שלא נפך להיות ערפד לפני גיל 70, פיזית כאילו, אז אין פנסיות. זה דבר ראשון. כי אם לא, צריך להיות משהו שהוא מצטבר כעבור זמן, והוא מאוד בעייתי. דבר שני, זה מדיניות הילד האחד, כמו שיש בסין. כי אם לא, תחשבו כמה ילדים הולכים להיות שם, עם פנסיה ואוכלוסייה שלא הולכים למות. לכן זה גם כן בעייתי. דבר שלישי, צריכים לבוא פעם בשנה, לראות שהם היו בסדר, והרפדים טובים, ולא הרגו יותר מיני אנשים, ולא גנבו פרות וכוסים וכו'. ואם הם הולכים לעשות את כל הדברים האלו, אז אנחנו נותן להם לחיות בקהילה עם הרישיון שלהם, ואם לא, אז יהיו בעיות ונוציא אותם לטיולי שמש המונים. עכשיו, אני רוצה להוסיף עוד דבר אחד, שרשום לי פה. אם בודקים באינטרנט, מה הבעיה עם ערפדים? למי שרואה את הסדרות שהערפדים הם מאוד עוזרים לזולת ונחמדים ו... אוקיי, מי פה אתה חושב שצריכים להביא לערפדים רישיון? כרגע. אוקיי, בערך חצי. אחלה, אז רק חצי צריך לשכנע, זה טוב. אוקיי, אז הסיבות להביא לערפדים רישיון. קודם כל, הם שותים דם של בני אדם. סיבה שנייה, שהרבה מהערפדים האלו שהם שותים דם,
גורמים לך, או למי שהם שותים מלח דם, או לכם, אך וכולי, רגע, להפוך להיות הרפדים. וזה משהו שהוא לא כל כך טוב. עכשיו אני רוצה להגיד משהו בעניין של שאלות. כולכם תמיד מוזמנים להצביע ידיים לשאלות מתי שבא לכם, וגם האופוזיציה, או אנחנו הולכים להציע שאלות בזמן הנאומים. אז עכשיו אני הולך להראות דוגמה איך לוקחים שאלה. כן, הדס, מה השאלה שלך? אם אדם ניתן בהסכמה, אין בזה שום בעיה? אוקיי, זה נכון, אבל אלא אם כן תראו לי שיש אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה שהיו מוכנים לתרום את הדם הזה, אנחנו יכולים לשאר שיהיו אנשים שיקחו להם את הדם נגד הרצון. עכשיו, אני לא אומר שאין אוכלוסייה לא קטנה, אבל אנחנו לא יכולים לעשות את הדבייט הזה כי כולם רוצים שישתו להם את הדם, אני לא מסכים. אוקיי, כן, עוד שאלות. כן. אוקיי, בסדר. אוקיי, תקשיב, כרגע אנחנו, שאנחנו תחת, רק שהוא ידעו, הוא אמר שיש בנקי דם ויש כרגע מקומות שאפשר להתרים לשם דם. אז אני רוצה להגיד שקודם כל, בגלל שהקונספירציה העולמית עדיין בשליטת הערפדים שם למעלה, ממה שידוע לי, הבנקי דם הם בשביל בני אדם שעוברים תאונות וצריכים עודף דם. אז נגיד שיש מספיק דם או להכיל אוכלוסייה ששותה דם, או לנו הייתי אומר שעדיף לי אחרי שאני אעבור תאונה, למרות שהייתה הרפד, אז התאונה לא הייתה פוגעת בי, אבל זה משהו אחר. עכשיו אני רוצה להגיד מה קורה אחרי... רגע, כזה כבר שווה שאלות. רוגעתי. אוקיי, אז אני רוצה להגיד מה קורה לאוכלוסייה הזאת, לאנשים, אחרי שאתם הופכים להיות הרפדים. כמה דברים. קודם כל, יש להם צורך לדם, שממה שאנחנו רואים ויודעים, הוא משפיע על כל שאר הרצונות הרציונליות. והם צריכים להיות ככה, דם, ואז קופצים אנשים ואוכלים אותם. דבר שני, זה שלא אוכלים מספיק דם, אולי הם צריכים להיות, לא יודע, חיוורים, דם יוצא מהפרט, סתם. אוקיי, דבר שני, לא אכפת להם ממשפחה וחברים. כי בפוטנציה הם יכולים לאכול אותם. יכול להגיד בנאום שלך. אוקיי, דבר שלישי, זה שאי אפשר לסמוך עליהם עם הצורך הזה לדם, שיזכרו דברים חשובים כמו ימי הולדת, ימי נישואים, דברים כאלו. ודבר הרביעי והכי חשוב זה שאם אנחנו יודעים שיש אוכלוסיית הרפדים כזאת, אנחנו היינו מפחדים בבתים שלנו. היינו מפחדים שהאוכלוסייה הזאת תעשה עוד דברים רעים שנסתובב בלילות ברחובות. לא כולם, אבל אפילו אם זה מיעוט, מיעוט שמחליט, יופי, אני רוצה לחוב בני אדם, זה מספיק שאנחנו לא נשען בשקט, ולא משנה כמה שוטרים יש וכולי, כי זה פשוט משהו אחר. עכשיו, כן. אוקיי. זה לא המבורגר, זה משהו אחר. אוקיי, קודם כל, אני אגיד ש... אוקיי. זומבי רוצה לאכול מוח, שום דבר לא רוצה אותו. הרפד הוא קצת יותר משוכלל, יכול להביא למשפטים שלמים, אבל בסופו של דבר גם הוא יגיע למצב שהוא צריך לאכול משהו שהוא לא המברגר ולא מואף, במקרה זה אדם של אח או שלי או של רוב אנשים אחרים. כמו... כן, הוא. כמו בני אדם. שאם הם לא אוכלים, הם חייבים לאכול ושום דבר לא יעצור אותם. כן. אוקיי. אבל יש הבדל, וזה נקודת המפתח, של בני אדם לא אוכלים בני אדם. ויותר מזה, אוקיי, ומי שכן אוכל בני אדם, שמים אותו בבית כלא הרחק מהציבור הרחב. או שהוא בא לפה לקהל. עכשיו אני רוצה להגיד משהו ש... לא כרגע, אוקיי? יש כמה סוגים של הרפדים. קודם כל, אלו ששותים דם ואתה נהפך להיות הרפד מיידית. אז אנחנו אומרים, שכאן יש את האלמנט שלי אין הסכמה בדבר, ואני חושב שלא רציתי עוד ארוחה וגם לא רציתי את הרפד. אנשים כאלו, בלי רישיון שנדע שהם עושים את זה בצורה שמפקחים עליהם, זה לא דבר שאני חושב שיש להם אינטרס. הדבר השני, זה אנשים שצריכים לעבור איזושהי פרוצדורה מסוימת בשביל להפוך להיות הרפד. כמו ב-Interview with a Vampire, למי שמכיר, או דברים כאלו. אז אנחנו אומרים שגם לקבוצות האלו, אפילו אם יש איזושהי הסכמה להפוך להרפד, גם מיוחד בסרט הזה, אין הסכמה להיות ארוחה. דבר שלישית, זה הרפדים טובים, ששותים דם של חיות או דברים כאלו. אז אנחנו אומרים שקודם כל, לא כל השיטות של הרפדים אומרים שכל הרפד יכול
באמת לאכול דם של חיות, אבל אפילו אם כן, אפילו אם יש ערפדים כמו אדוורד וכמו הוואמפייר הטוב בוואמפייר דייריז וכל השאר, הם מיעוט. ורוב הערפדים הם לא, ולכן רוצים לפקח עליהם. כן. כשהם ישבו על תרומת דם מהבן אדם, לדעת שהיה... אוקיי, אז... יש לי אוכלוסייה שלך על תרומת, ואני לא אוהב אותך. זה הסיבה שאתה מקבל רישיון. זה טיעון מעולה, קודם כל. אז אני רוצה שאנחנו מסכימים איתך לגמרי. והעניין הוא בעיקר שצריכים על הערפדים האלו פיקוח. עכשיו, אני רוצה להמשיך ולהגיד שאנחנו, מבחינתנו, רואים את הדבר הבא. קבוצה שבפוטנציאל יכולה לאכול בני אדם, בפוטנציאל יכולה להרוג בני אדם, בפוטנציאל יכול לחפות על מישהו שיהפוך למשהו שהוא לא רוצה להיות מבחירה, רושים שאנשים כאלו הם קבוצה שבפוטנציאל מסוכנת, ושווה לדעת איפה הם, מה הם, מי הם ומה הם עושים. עכשיו, אנחנו חושבים שהם שונים מספיק בשביל לעשות את זה, והעולם שיש בו עובדים הוא יהיה שונה מספיק שהוא יצדיק את הדבר הזה. שבלי הכללים האלו אנחנו הולכים להיפגע. ואת האמת, הצורה של רישיונות זה משהו מאוד מאוד הומני יחסית למה שיכול להיות אם ננסה לשמור שהם לא יפגעו באנשים מאשר שלא. כן. אנחנו חושבים שזוהי נקודה מאוד טובה, ואני אסביר אותו עכשיו בדיוק למה. למה לא הורגים את כולם? כי אנחנו מאמינים בשיטת הצדק המערבית דמוקרטית, שלא מענישים אלא אם כן מישהו עושה משהו רע. אבל הפוטנציאל לפגע הוא כל כך גבוה, שלא יחדשו לו את הרישיון, אז כן, הוא יצטרך לעבור למקום אחר, לא יודע, בית ערפדים או משהו, והוא ימשיך לפגוע באנשים, אז בבקשה יסתובב בשם מה שאוכל שום או משהו כזה. אז מסכים איתך לגמרי, הרישיון הוא רק הצעד הראשון, אנחנו חושבים שאי אפשר לא לעשות כלום בסטטוס קוו של היום. אבל עדיין, כל מי שברישיון יכול להיות מוגן ויש לי אדם של פרות או דברים כאלו. במצב הזה זה ממש מצב שאנחנו או הם, גבירותיי ורבותיי. ועם כל החיובים בצד וכל מי שאוהב להיות לתרום דם לדברים כאלו, הקניבליות או חולה, לא אולי בכלל מי שבחדר, אבל למי שבחוץ בעולם, היו מפחדים לדעת שיש אוכלוסייה שיכולה לפגוע בהם כל רגע שלא תחת פיקוח ושלא תחת בדיקה מתמידית וחוזרת. לא היו רוצים מכונית שיכולה לפגוע שלא עובר טסט, ולא רוצים ערפד שלא עובר טסט, גם כן. כן, שאלה אחלה. אם ערפד פוגע בבן אדם, אז לא צריך שהוא יהיה תחת, כאילו גם בין אם יש לו רישיון ובין אם אין לו רישיון, אפשר לשים אותו בכלא או להרוג אותו. זה נכון, אבל זה אחרי שבן אדם נפגע. ערפד טוב עם רישיון, סומכים עליו שהוא יהיה בסדר. הם מחשים ברישיון שהוא בסדר. רישיון נע בראש את הפגיעה הזאת. מה? איך ערפד עם רישיון, יש לו פחות תמריץ לפגוע בבן אדם מערפד ושאין לו רישיון. כי אז, אם יגלו את זה, לא יכול שלו את הרישיון. ואז הוא יוציא לפורי פרק ערפדי. כן. הרישיונות יחולקו לכל מי שנכנס את הקטגוריה הזאת של ערפד ששותה דם בשביל לחיות. אנחנו חושבים שהרוב המכריע לפעמים צריכים לפגוע במיעוט בשביל לפקח על הרוב, והרוב פה אכן מסוכן. אז אני רוצה להגיד ש... אוקיי, עכשיו לסכם בכל מה שאני אמרתי בתחילת הצד של הממשלה, ערפדים הם אוכלוסייה לא פשוטה. והסיבה שאנחנו לא צוחקים פה זה בגלל שבאמת אנחנו יודעים שמישהו הולך להיפגע. בכל מקרה, לקבל רישיונות ולהסתובב בצורת ההסתכלות שונה באוכלוסייה, זה לא קל. וזה לא פשוט. מצד שני, אנחנו חושבים שבלי זה אנחנו נחיה בפחד. בלי זה יש את הפוטנציאל שאנחנו ניפגע, אין שום דרך לפקח, והכמות ששומרים שיצחו בשביל לגרום שזה לא יקרה הוא יותר גדול, והעונש יבוא רק אחרי. המצב הזה הוא חמור מדי, ולכן אני אומר לכם, בואו נביא לערפדים רישיונות בתור צעד ראשון, לאוכלוסייה וחיים יותר פתוחים לכולנו. תודה רבה. טוב, תודה רבה לדניאל גינדיס, אנחנו שמחים פה להדס. קהל יקר, חובבי וחובבות ערפדים, וגם כאלה שלא. אני פונה היום ללב שלכם. אל תיתנו גרון לפגיעה כזאת בערפדים. כי גם ערפדים הם בני אדם. אם תצבטו אותם, לא יכאב להם?
אני אומרת כאן היום, תנו גם לערפדים מגיע זכויות, כמו לכל אחד ואחת מאיתנו פה. הממשלה כאן, מה שהיא מנסה לעשות, זה לשלול את הזכות הכי בסיסית של הערפדים, הזכות הכי בסיסית של כל אזרח פה, וזאת הזכות לפרטיות. אין עניינה של הממשלה אם מישהו ערפד, אם הוא ניזון מדם אמיתי, מישק נערות, או שהוא דווקא מעדיף מיץ פטל, אוקיי? זה לא עניינם, זה עניינו של כל אחד ואחד. מה שהממשלה רוצה לעשות פה, זה להקים איזה ערפד גדול, שידע כל מה שאתם עושים, וכל מה שאתם אוהבים. ואנחנו אומרים, זה נגד. כל מה שאנחנו מאמינים בו, זה לשלול את הזכויות הכי בסיסיות מכל אחד. ואני אומרת, אל תיתנו להם לעשות את זה. אל תיתנו להם לפגוע בערפדים, כן. אוקיי, וכאן אתה אומר מה שהממשלה אומרת, שיש פה אנשים שמפחדים, ואנחנו אומרים, אוקיי, זה גזענות להגיד שכל ערפד הוא רשע, זה גזענות להגיד שכל אחד שמסתובב פה עלול לבוא ולתקוף אותך ולקחת לך את הדם. אוקיי, יש גם אנשים רעים שמסתובבים פה כל הזמן, ולא כל אחד צריך לבוא כל שנה למשטרה ולהוכיח שהוא בן אדם טוב, נכון? וחוץ מזה, אם תחשבו על זה, אתם לא צריכים לפחד כל הזמן. למה? כי כולנו בכל מקרה נמות בסוף, אלא אם כן, אתה ערפד, אוקיי? ולכן כל מה שהממשלה עצמה אמרה, שאנחנו לא מנשים מישהו אם הוא לא עשה משהו רע, את לבוא ולהגיד לערפד, אתה חייב רישיון, גם אם הוא לא עשה שום דבר רע, זה בעצם גזענות והנחה שיש סיכוי שתעשה משהו רע, רק כי אתה ערפד. כן. אוקיי, אז... בשביל יותר אנשים שכם לאכול אותנו, לרצוח אותנו, לחיות בפחד, הסיבה העיקרית שאת לעשות את זה כי כולנו נמות בסוף? כן, אבל גם חוץ מזה, הטיעון מנצח שכולנו נמות בסוף כי הוא בהכרח אמיתי. אבל חוץ מזה, הטיעון העיקרי שלנו הוא שאנשים האלה, עוד הערפדים האלה, שהם כן, גם בני אדם, עוד לא עושו שום דבר רע שמצריך לתת להם רישיון. ולכן אני אומרת, אל תיתנו להם לעשות את זה. אל תיתנו להם לפגוע במשהו בנימי צווארנו. אל תיתנו להם לפגוע בערפדים. העם דורש צדק ערפדי. הצטרפו היום למחאה ועינדו את הסיכה. כן, נעור עם החובה. אבל היום הזה לא צריך רישיון נהיגה. אוקיי, יש דברים שצריך לתת להם רישיון, כי אתה עושה משהו שאתה, הוא לא חלק מהאישיות שלך, ו... ערפד הוא פשוט כזה, ולהגיד שאתה צריך לתת לו רישיון כדי להיות כזה, אתה בעצם מוציא ממנו את כל העצמיות שבו, את כל היכולת שלו לחיות כמשהו באמת. וחברים, זה מה שגלי מלמדת אותנו. אנחנו צריכים להיות מבינים לעצמנו. ואני אומר לכם, מה השלב הבא אם אנחנו נפר את הזכות הבסיסית לפרטיות? שירשמו איזה צבע אתה הכי אוהב, שירשמו אם אתה אוהב סטאר טראק או סטאר וורד, שירשמו איזה... תרגום של שר הטבעות אתה מעדיף? אם כי אני חושבת שהטולקנאים יהיו בעד זה, אבל אנחנו... כן. אני מסכימה עם זכותם של הערפדים לפרטיות ולהגדרה עצמית, כפי שכל פני התודעה זכאים, אבל יש בסיס להחלטה של הממשלה הראשון כדי לסכל את סיכון הפשיעה בקרב הערפדים. השאלה אם יש לך אלטרנטיבה למיגור הפשיעה בקרב האוכלוסייה הזאת, שנובעת מתוקף הצורך של הערפדים כדי להיות, שכן תשמור על זכותם לפרטיות ותסכל את הצעת הממשלה הראשית. ההיגיון של הממשלה מתבסס עליו הוא היגיון גזעני, אוקיי? הוא פשוט אומר שהערפדים זה משהו אחר, זה משהו שלא מגיע לו לחיות חיים מלאים, ויש להם המון המון חיים לחיות, בסדר? אז לתת להם להכריח אותם, לשאת רישיון, להכריח כל אחד להגיד אם הוא ערפד או לא ערפד, זה פגיעה בדברים מאוד בסיסיים, ואנחנו לא חושבים שצריך פה אלטרנטיבה, אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לחיות כמו שאנחנו חיים עכשיו, שיש ערפדים, והם מקבלים דם בהסכמה מהאנשים, וכולם סבבה, והם פשוט לא צריכים לספר, אתם יודעים, אל תשאל, אל תספר, מדיניות שכזאת. אלה שפושים הם בדיוק כמו אנשים אחרים רעים שפושים ושמים אותם בכלא, כאילו אנשים כל הזמן יכולים להרוג אותך. אז לפחות אם ערפד הורג אותך אתה נשאר חי, אז זה הרבה יותר טוב. כן, לילי. מה כל הכוח של ערפדים בדיון הזה? האם הם יכולים למשל למחוק את זה, זה קרון של אנשים שפושים ולהגיד שהם לא ערפדים?
גבולות הדיון פה זה מה שכל אחד רוצה, כי אנחנו מאמינים בהגדרה עצמית וחופש הפרט. אבל אני רואה שכולכם פה נורא כועסים, וזה לא, הרפדים הם לא בני אדם, כי כנראה לא כולכם פה חובבים הרפדים. ואני אומרת, בואו נעזוב את ההרפדים. בואו לא נדבר עליהם. בואו נדבר על כל אחד ואחת שיושב פה בחדר, ואיך זה הולך לפגוע בכל אחד ואחד שיושב כאן. נניח שפגשתם הרפד או הרפדית, ואתם מתאהבים, ואתם רוצים לחיות לנצח ביחד. אתם יודעים, לצאת לטיולים ארוכים לאורך השקיעה, לחסוך קצת כסף, לעבוד בעבודות זמניות, לגור בדירה בתל אביב איזה 100 שנה לפני שמתחילים את החיים האמיתיים, לצאת למלחמה, לפני שמתחילים את החיים האמיתיים ועוברים לטרנסילבניה, ולצאת למלחמות אפיות בקוטלות הרפדים ובכל מיני גזענים אחרים. נגיד שאתם רוצים לעשות את זה. כמובן שהדבר הכי טבעי זה ללכת ולהתרפד, כן? אבל היום אתם לא תוכלו לעשות את זה. למה? כי הממשלה תכריח אתכם להירשם. היא תכריח אתכם לקבל אישור על זה שאתם הרפדים. עכשיו, כולנו יודעים איך הביוקרטיה עובדת. אתם תקבלו אישור להיות הרפד, אתם כבר תמותו. אלא אם כן, תתערפדו. אבל את זה אתם לא תוכלו לעשות כי אין לכם רישיון. ואנחנו נכנסים פה למעגל שלא נגמר. ואני אומרת, למה שהממשלה תהיה זכאית לקבוע מי זכאי להתערפד? למה שהם יתערבו בחיי האהבה שלנו? למה שהם יהיו יכולים לפגוע בכל אחד ואחד מכם בפרטיות שלו ובזכות שלו להתערפד? כן. זה פטרונליזה. אוקיי, אז הם ימותו. בכל מקרה, כולנו נמות בסוף. אוקיי, אני חושבת שלא צריכה להיות בקרה. אני חושבת שהבקרה הזאת תפגע בהרפדים והיא תפגע באנשים שהם לא הרפדים כאחד. כן. שוב, זה גזענות שאתה מניח שכל הרפד, כל מה שהוא רוצה לעשות זה לפגוע באנשים אחרים ולאכול להם את הדם. זה שהם רוצים לאכול דם לא אומר שהם רוצים לפגוע באנשים אחרים. אוקיי, יש מנות דם, יש הסכמה, יש אנשים שרוצים להתרפד והממשלה לא רוצה לתת להם את זה. גבירותיי ורבותיי, אנחנו אומרים, אל תיתנו לממשלה לפגוע בהרפדים. היום זה הרפדים, מחר זה אני ואתה. אל תיתנו להם לדעת כל דבר על החיים שלנו, אל תיתנו להם לפגוע בפרטיות, אל תיתנו להם לשלוט עליהם. תודה רבה. טוב, תודה רבה להדס, ואנחנו נכנסים להמשיך לקרוא ולסכם את הצד של הממשלה לדניאל שטיין. חבר'ה, אתם די עושים לי את העבודה, אבל בכל זאת אני צריך להסביר לכם למה הדבר הזה נורא. כאילו, הדס הסביר, היא אומרה, הרפדים טובים וכל זה, ואני מנסה לחשוב, כאילו... הקטע עם הרפדים... שים את זה יותר גבוה פעם באה. שומעים? יופי. הקטע עם הרפדים, כולם חושבים משום מה שזה נראה ככה, שככה נראים החיים שלהם. או ככה, שזה אפילו יותר גרוע. או ככה, אני יודע. זה מה שיצא בגוגל, אני מוסד. כן, אני אנסה להסביר לכם לכמה דקות שמה לעשות זה לא אופציה הכי טובה, והרפדים לרוב נראים קצת יותר גרוע מזה. בוא. מקסימום, אתה יודע, אנחנו טיפול, אתה טיפול מהבמה, לא אכפת לי, אתה כבר דיברת. אוקיי, ככה זה העולם שלנו, ככה זה נראה. אנשים נחמדים, יושבים, שמחים והכל. פתאום מגיע כזה דבר מכוער. אוקיי? Okay.
צריכה לבוא פה אולי אוזניה עם מיקרופון שאפשר לשים על הראש וזהו? הדס, כנס הבא. אז ככה מגיע הארפד הראשון. בסדר, מניח שזה ארפד רגיל, הוא לא צריך לשתות יותר מדי, הוא בסך הכל צריך בן אדם אחד בשנה להרוג אותו, לשתות אותו, וזהו. ולניח שגם בשנה הראשונה יש לו איסור עם מצפון, ויש לו קצת בעיה כזאת, והוא בשנה הראשונה לא שותה, אבל אחרי שנה אחת כבר, הוא גם הולך לשתות. הארפד החדש נוצר. אז אנחנו נמצאים במצב הזה שבו הדס נתנה לדבר המוזר הזה רישיון, בלי רישיון, חופשי לשתות מאנשים. אז אחרי שנה אחת, הופ, הוא שתה עוד אחד. ויש לנו עוד ארפד נחמד, אבל אנשים עדיין שמחים ומאושרים, ולא יודע, הולכים לאייקון, מטיילים לעצמם בתל אביב, והכל טוב ויפה. מה קורה אחרי עוד שנה? או, עוד אחד. הארפד השני שהיה לנו כאן, הוא עדיין לא שותה, אבל הראשון ממשיך לשתות ולהפוך עוד אנשים לארפדים. איך קראת לזה להתארפד? זה יש כזאת מילה בעברית באמת? כן, אז זו הטענה שלך מול הרפדים, עברית השפה מתחדשת, אחרי את מתה? קיצור, עבר עוד שנה. הופ, ויש לנו עוד שניים, כי השניים הראשונים שכבר בוגרים, שתו והכל. מי שאמור כבר לזהות את הסדרה הזאת, אבל מי שלפחות מעל 16 כאן. יפה מאוד, זה כמו ארנבים, רק שזה קצת יותר מגעיל מארנבים. אחרי שנה, אימאלה, כבר יש פה 8. וזה מתחיל להפריד, והאנשים האלה כבר מתחיל לברוח מאייקון ולא להסתובב בתל אביב בלילה משום מה, וללכת למקומות יותר רגועים, אני יודע, כמו רעננה. עוד שנה עברה, יש עוד יותר ארפדים, יש כבר איזה 13 שם, וכולי וכולי. עכשיו ניסיתי לחשב כמה אנחנו נקבל, נגיד, אחרי 100 שנה של חיים טובים בסגנון של הדס עם ארפדים ו... במקום אהבה חופשית נקרא לזה נשיכה חופשית. ובדקתי, בצורה נורא נורא רשמית ומסודרת. וזו התוצאה. אני אפילו אתחיל לקרוא, כי זה נורא נורא ארוך ומורכב מספרים ראשונים, אבל זה לא מעניין אותנו. בקיצור, האנשים השמחים שראיתם שם בהתחלה, הולכים לראות בסוף ככה. והדבר העגול הזה שהם נמצאים עליו, זה צלחת. אחד בשנה, הוא הופך ארפד אחר אחד בשנה, כל השאר צודקת. יש יכולים בסופו של דבר, שנייה, ארפד התחילו מארפד אחד, מאיזה דרקולה מסכן, מאיזה רומנים כאילו, משועמם במאה ה-12 ש... אהב לעשות כל מיני דברים כיפים כמו שהדס אוהבת, אני יודע לענות אנשים, לחתוך אותם לחתיכות, וכן, הוא לא השתמש בקשית, הוא השתמש בכלים קצת יותר מקצועיים מזה. אבל הארפדים הבאים בסופו של דבר, גם אם הם נחמדים כמו שאמרתי, יש שם מספיק כאלה, קטנים ומכוערים. שנייה, אני אוסיף גם שחורים ונמוכים. יגיע. בהחלט, יש להם אינטרס, הם נורא נורא חכמים. אבל בסופו של דבר, כמו מישהו אמר פעם, כשגבר רעב ורוצה המבורגר ב-2 בלילה, אז האינטרס שלו לא לאכול את זה, אבל הוא ירוץ ויאכל את זה. מה זאת אומרת לאכול? אתה מדבר על להרפד. ולהרפד זה לא דחף לאכילה. טעויות קורות. הדעות שלי בנושא הזה יכול להיות כאילו, אפשר לנחש אותם, אבל... אז את בעד אונס? או את בעד פיגועים, כאילו אני מנסה להבין.
אוקיי, אני מנסה להגן עליכם, את ואת כאילו, לא, בוא ניתן להם להתפוצץ חופשי. חוק גודווין, את מכירה? שוב, יכול להיות שיש כאלה שיועדדו פדופיליה, אנחנו באייקון הרי. אוקיי, בוא נמשיך שנייה. חבר'ה. אוקיי, יש לנו עכשיו בעיה קטנה שאני רוצה להסביר לכם, במקרה הזה מבוא לכלכלה נורא נורא פשוטה. פנסיה. אתם אנשים רגילים, לומדים, עובדים אחר כך, אני יודע, והם משלמים מיסים, חלק מהכסף שלהם הולך לתמיד לממשלה, הממשלה אחר כך נותנת את זה לבן אדם זקן חמוד. בתיאוריה, אוקיי? בדיוק, שנייה, בוא נמשיך עם זה השנייה. עכשיו נניח, ובמקום הבן אדם הזקן החמוד, היה לנו בן אדם זקן אחר. שנראה כך. אז בהתחלה הוא לוקח את זה והכל טוב ויפה. אבל אם היה לנו הרבה מאוד אנשים שלובשים שחורים, שלוקחים כסף מהאוכלוסייה העובדת... באמת? אז זה יהיה המצב. ואנשים האלה עוד הולכים לחיות לנצח ולקחת הרבה מאוד כסף בזמן שהם יהיו בפנסיה. ראית שוב את הארנבים? אם כבר ארנבים. הם בני אדם, היא דיברה על זכויות מלאות, היא דיברה כאילו על חופשיים, צריכים לקבל פנסיה גם. קיצר, אני אנסה להסביר לכם שאנשים חושבים, כאילו, ככה זה תכל סרפד. בן אדם זקן מוזר, צריך לשים אותם אחרי סורגים, כי הוא אוהב לאכול אנשים אחרים, אוקיי? מי זה הבן אדם שיש לו מצפתל בדם? אוקיי, אז ככה. כאילו, אם לי היה מצפתל בדם בדיוק כמוך, אז גם הייתי מפחד. ואנשים אחרים שיש להם, מבחינת הערפדים, יש להם סטייק בדם, אז הם מפחדים, ולכן הם שונאים אנשים במצב כזה. עכשיו, אנשים חושבים שערפדים זה דבר ככה, שככה זה נראה, וזה נורא נחמד, והם מצילים את העולם. זה הנקודה. אני מנסה להסביר לכם שהם יותר נראים ככה. אוקיי? זה בן אדם משהו רע? קיצר, כל מי שאוהב את הדבר הזה באמת יכול להיות בעד הדס ולנות מה... מסכים איתך לחלוטין, כולם... רק אני לא קורא לזה פיות, אני קורא לזה משהו יותר גרוע. בסופו של דבר, הם חושבים שזה יראה ככה והכל יהיה טוב ויפה, אני אומר שבסופו של דבר מה שיקרה לנו זה העניין הזה. טוב, תודה רבה לדניאל, ואני כדי לסכם את הדיבייט, אנחנו שמחים לקרוא לאיתי. אפשר לשים לי בבקשה את המצגת שלך בבקשה? מההתחלה בבקשה? אם אפשר. אני השקעתי במצגת כאילו. בואו נתחיל בשנה אחת. טוב. יום אחד, מה שעשינו, אנחנו בני האדם, גילינו שזה מאוד לא יעיל לקחת כבשים ולהחליף אותם בדברים אחרים וכו',
והמצאנו שיטה כלכלית שנקראת כסף. ואז, קצת אחרי זה, אחד מאיתנו עלה לרעיון הנהדר שהוא החזיק את הכסף בשביל האחרים, וככה לא נצטרך להסתובב עם כסף, יהיה לנו כרטיסי אשראי, יהיה לנו צ'קים, יהיה לנו דברים מאוד נוחים כאלה. ואז הוא המציא בנק, וזה עבד נורא טוב ונורא יעיל, והבן אדם הראשון שהמציא בנק אמר, אין בעיה, אני אחיה מהריבית. אני אקח ריבית, עכשיו בואו נהיה נחמדים. לא נשתמש בטריקים זולים כמו להגיד, תראו איזה מכוער הוא. כי הרפדים, זה קצת עצוב, אבל הם נראים בדיוק כמונו. ואפילו קצת יותר עצוב, כי הם נראים בדיוק כמונו, איך שהיינו באותו הרגע שהפכנו להיות הרפדים. לא שונים מאיתנו. להפך, תמיד כמונו. עכשיו בואו נניח שהבן אדם הזה, שחי מהריבית, ושלא תיתו לרגע, כן? ריבית. זה לקחת מהכסף של האנשים ששמו אליך. עכשיו נניח שהוא פעם בשנה לוקח מספיק, רק פעם אחת בשנה, לוקח מספיק כדי שלאחד מהאנשים ששמו את הכסף בבנק כבר לא יהיה את המשכורת שלו. שווה ערך למשכורת. שנה אחרי זה מה קורה? אם אפשר להעביר שקופית בבקשה? הוא מרוויח כמו שני אנשים, כי הוא מקבל את הריבית שהוא הרוויח מפעם שעברה ועוד ריבית. המעגל הזה אגב נמשך לנצח, הוא מוריש את כל הכסף הזה ואת הבנק והרכוש שלו לילד. מה קורה אחרי עוד שנה? פתאום הוא מרוויח כמו הרבה יותר אנשים, כי יותר אנשים שם את הכסף בבנק, הוא לוקח ריבית מכולם, הוא מרוויח בלי לעשות כלום את הכסף של כולנו. מה קורה אחרי עוד שנה? אחרי שאני אסיים את המצגת בבקשה, שאלות. מה קורה אחרי עוד שנה? הוא מרוויח יותר ויותר מהכסף שלנו בלי לעשות כלום. עכשיו אני... עכשיו אני לקחתי, אני יודע, לא רציתי שתעשו חישובים מאוד ארוכים, אז ניסיתי לחשוב מה יקרה אחרי 100 שנה. אפשר בבקשה להעביר את השקף לשקף הבא? אם אפשר בבקשה להעביר את השקף, צוות טכני. עכשיו, חיפשתי את זה באופן מאוד ברור בגוגל, והמספר שהגעתי אליו, אפשר להעביר שקף בבקשה, הוא זה. אתם קולטים שאותו בן אדם שהתחיל את הבנק הראשון מרוויח כמו כל האנשים האלה ביחד, וזה בהנחה המוטעית שהוא גונב רק מבן אדם, מזכורת שווה ערך של בן אדם אחד בשנה. אני אומר שמה שאנחנו אומרים פה זה קודם, אתה צריך רישיון בשביל להתחיל להקים בנק, אתה צריך רישיון בשביל להעבוד כסף לאנשים, אתה צריך רישיון בשביל להחליט מה לעשות עם הכסף שלך. אני מצטער, אני באתי לפה לדיון עם באמת כל מיני רעיונות של דברים להגיד לכם, ציטוטים כמו עמנואל קאנט, הפילוסוף של המוסר, שאמר בספר שלו על מבוא למטאפיזיקה של המוסר, שאומר משפטים כמו, אי אפשר לתאר מוסר, אבל כשמראים לבן אדם משהו לא מוסרי, הוא יודע מיד שהוא לא מוסרי. אבל באמת, אחרי הדיון שהיה פה היום, אין מה להגיד. כל הטיעונים פה נאמרו קודם כל על ידי טליה, אמיר גד חסון פה. אנחנו לא באמת מדברים על הרפדים, אנחנו לא מדברים על לשתות דם. מה, אנחנו לא נלך ברחוב כי אנחנו פוחדים שיבוא הרפד ויוציא לנו את הדם? אנחנו לא נפחד בגלל שיכולים להיות אותם אנשים שהולכים וידקרו אותם למוות? מה זה הדיבורים האלה פה? על מה? הם חייבים דם בשביל לחיות. ראית פעם הומלס ברחוב שאין לו לחם? זה לא מפחיד אותך בדיוק באותה מידה, זה צריך. כי שניהם יעשו לך בדיוק אותו דבר. אנחנו מדברים פה... אם הייתי הלחם, הייתי נורא מפחד. אני מצטער, אתה יכול להרים יד ולקבל זכות דיבור. כולנו פה, נגד לעשות דברים לאחרים נגד רצונם. בין אם זה לשתות הדם שלהם, לתקוף אותם בכל דרך, או לקחת להם את הרכוש. הרפדים לא צריכים להיות שונים מכל הדברים האלה. הרפדים, בואו נודה באמת. זה לא שהרפדים הם משהו מחוץ לחברה שלנו שאנחנו פתאום חושבים עליהם. הרפדים הם חלק מהותי. מה? בתוכנית הריאליטי הנצפית ביותר בישראל, משחקי קרוס אובר. אין הרפד שם? אין גמד שם? אז מה, גם הם מיעוט. גם הם מיעוטים באוכלוסייה. מה שאני הייתי באמת רוצה לבקש מכם, ואז נשאל כמה שאלות נוקבות, כי יש פה אנשים שרוצים לדעת עוד על הרפדים. וזה מה שנותן לי תקווה. כי כל מה שאומרים לכם מהצד הזה של הבמה על הרפדים, זה קמפיין של דיסאינפורמציה. על זה שהרפדים הם דבר מכוער, או הרפדים הם דבר שמנצנץ. זה נשמע לכם הגיוני? חברים,
חברים, אנשי אייקון, בני עמי, עלבו לי את אוזניכם והקשיבו. תלבשו בגאווה את הסיכה הזאת שאומרת, תרום דם יד. שאל אותי כיצד. לכו ותעשו את הפתרון הטוב ביותר כנגד בורות. לכו, תמצאו ערפד. תשאלו אותו, איזה משחקים הוא שיחק באייקון? למה לא ראיתם אותו כל היום והוא הגיע רק לסבב לילה? למה הוא מתעקש כל הזמן לשחק? אתם יודעים, ומפייר דה מאסקרייד וכאלה. תכירו אותם. אתם תגלו בשורה התחתונה את האמת האוניברסלית היחידה שיש לגבי כל אדם ודמוי אדם שחי על פני כדור הארץ. לצערנו ולשמחתנו, כולנו אותו דבר. שאלות, כן. כן, בבקשה. בדיוק, כמו שהרפד שעושה משהו צריך ללכת לכלב, בן אדם שעושה משהו צריך ללכת לכלב. אנחנו צדים הרפדים כבר מאות שנים, הרפדים מפחדים מבני אדם, בני אדם מפחדים מהרפדים, ויש כל צד, לכל אחד מהצדים הרבה מה לעשות לצד השני. הדרך היחידה שזה ייפסק, זה אם נגיע למצב שבו אנחנו מכבדים אחד את השני, לא אם נגיע למצב שבו צד אחד כופה על הצד השני. אבל לא רואית אדם אמיתי, בסוף כזה לעשות את זה, זה לא עבד. כן, כי זה הטיעון המנצח, דוגמה אחת שזה לא עבד בה. אני רוצה עוד שאלה אחת לסיים איתה. יש לך דוגמה שזה כן עבד בה? זו שאלה נהדרת. אז קודם כל כן. כן, כן. אני רוצה להפנות את תשומת ליבם של כולם לאחד מהעולמות המוצלחים אי פעם, עולם הדיסק, שבו טרי פרצ'ט נתן לנו חזון. ואני רוצה להגיד לכם שלי יש חלום. יש לי חלום שבו ערפד יכול לצאת החוצה, לחצות את הכביש לבית אדם הקרוב, לבנק אדם הקרוב לאזור מגוריו, מבלי שיפקפקו במניעים שלו. כמו בעולם הדיס. אני בטוח שתצביעו לפי הלב שלכם, בין אם הוא פועם, בין אם הוא לא, ותזכרו שכולנו ביחד, כולנו אותו דבר. תודה לכם. תודה רבה, ואני רואה אתכם בפרק הבא. תודה לכם!